בוקר טוב לחנה וברטור דידי. בוקר טוב לכם. יום שבת היום, 4 באוגוסט 1912. זה כל פעם קורה. אני לא יודע מאיפה להתחיל, אבל אתם, גם ברטור וגם את נדמה לי, לא נולדתם פה. לא. איפה את נולדת? בפתח תקווה. ומתי? בגדות תגיד, 1935. 35? בפתח תקווה. ואת ביתו של? יעקב לוי, ג'קוב. ג'קוב, וגם אסתר. ארנסטה. אסתר. ובאיזה גיל הייתם לגושר? בגיל 12, אם עלינו ב-47, זה יוצא 12 בחודש. אתם הגעתם לגושר ב-47? כן. אוקיי. אבא שלך הגיע ב-46. אבא שלי 46. אז אם ככה אנחנו עלינו ב-45 כבר, מה פתאום? אבא שלך לא עלה ב-46. אבא שלך, כשהוא בא לבית הלוי, הוא היה אצלנו בבית. אז אתם עליתם. אז אנחנו, אבל אני יודעת שאנחנו עלינו ב-47. נכון? זה אבא? אנחנו הראשונים האלה. כן, 47. אבא שלי בא ב-46. אז אולי 45. אולי באמצע 46. אמא שלי הייתה בהיריון ממני. בפברואר אני נולדתי, ואז אמא הצטרפה כבר אל הארץ. זאת אומרת, תחילת 47, אמא כבר הייתה פה. אז כך שאתם כבר הייתם לפני. אז אנחנו נולדים ככה ב-45, אז מתי נוכלנו לזאת את הלוי? 45. אוגוסט 45. אז נולדנו, אז הגענו ב-45. זאת אומרת, אבא לא היה... בגלל זה הגיל כל הזמן לא הולך לי, כי אני אומרת שבאתי בגיל 9. לפי הידע שלי בתור ילדה, אני יודעת שגרתי בגיל 9. זה לסידר אותה. סידר ממש את העניינים, זה יוצא ככה. כן, אז אם ככה אנחנו עלינו ב-45 כבר. 45 או... לא, אנחנו עלינו הראשונים בבית הלוי. אנחנו... בין הראשונים. קודם היו הגברים, ובין המשפחות הראשונות, זה הם, אנחנו, פסו ופרדו, שם האזור ההוא הפינאי, ואליהו סוזי. טוב, אחר כך נחזור אולי איך לומר. ברטו, מאיפה אתם עליתם? אני מבית חנן. אתם מבית חנן. אבא היה בבית חנן קודם? ובאיזה שנה הם עלו? אותה השנה, 45. 45? כן. איך הוא שמע על בית הלוי? הייתה קבוצה שהתארגנה בבית התקווה. כן. ואז יחזקאל אתה מכיר. יחזקאל, כן. איך קראו לו? אשכנז. כן. אז הוא ארגן קבוצה של לעלות לבית הלוי. ואז עלינו לבית הלוי. רגע, אבל הוא היה, אתה אומר שהוא כבר היה בבית הנערון. נכון, בית הנערון. ובית הנערון זה קטן עלינו, ועלינו לבית הלוי. נכון. היישוב שם היה מצומצם, ואני יותר טובה. נכון. עלינו לבית הלוי. רגע, אבל אתה אומר שהוא כבר היה לבית חנן, אבא. היינו בבית חנן קודם. כמה זמן הייתי? מירושלים, והיינו בבית חנן. אנחנו שבע שנים בבית חנן. שבע שנים בבית חנן. שבע שנים גרתם בבית חנן? כן. אוקיי. ומי בבית חנן ושבתי לבית הלוי? כן. ב-45? כן. וכמה אתה היית? 13. אתה נולדת ב-32? 33. 33. היית בן 12 ופה עשו לך את הבר מצווה 13. זה ברביצה, אנחנו קודם בבית הלוי. נכון, ואני זוכרת. מותו זה היה. היא תפריע לי, כי הם זוכרים יותר מאיתנו, אתה רואה? אתה רוצה להצטרף אליהם? אני הולכת. לא! לא! שבית לנו, מה? בוא נראה לי שבית לנו, יש לך הרבה מה להוסיף, זה בסדר גמור. להוסיף, כן. אני אומר לך, גדלנו יחד, פשוט הגענו יחד. עכשיו, ברטו, ספר לי על אבא ועל אמא. מאיפה כל אחד בא? אמא שלי היא מצפת. נולדה בצפת? כן. המשפחה בצפת? ואחר כך עלינו לירושלים. כמה דורות כמה? זה שלוש דורות, בטוח. אחר כך עלינו... ומאיפה... ולפני שהם היו בצפת, המשפחה, מאיפה היא באה?
מה, הכל הלך בירושלים? לא, העדה שלהם, מה הם? מאיזה סבא? מפרס, מטורקיה, מאיפה הם? אבא שלי מטורקיה. אמא שלך. האמא, קודם. האמא, אני... זבא, תעזרי? מפרס? אני אעזור לכם, יאללה. יאללה! הצטרפה אליהם עכשיו זה אבא ארזי, אחותו של ברטו, וכשהיא... נצטרך להיעזר בה, אז נושא דברים. זהבה, אלייך, את זוכרת את אימא, מאיפה היא באה, והיא באה מצפת, אמרנו. כן. ואת אומרת, לפחות 10 דורות הם גרו בצפת. הם גרו, האימא נולדה בצפת, הסבתא נולדה בצפת, והאימא של, זאת אומרת, האימא של הסבתא, בא בתור ילדה. אז אנחנו כבר מדברים על 4 דורות, 4 נכון, דורות, בצפת. הם בצפת, אבל הם עלו וחזרו, הם באו דרך סוריה, מאיפה הם באו, אני לא יודעת, שלא יודעים. הם גם פרסים, אנחנו לא יודעים בדיוק. אנחנו לא יודעים בדיוק מאיפה הם הגיעו, משום שהם היו נודדים ממקום למקום, בוא נאמר כך. הסבא היה גם מלמד תורה, אבל הוא היה בכל המקומות. בצפת, לא יודעים. בצפת. הוא היה נשלח כשליח כולל. אתה יודע מה זה? כן, כן. הוא נשלח לבית תורה והוא הגיע עד סין. כן. סין? הוא היה בצ'ילמצ'ין, זה מה שאימא אמרה. כן, כן. הוא לימד שם תורה, יהודים, קבוצת יהודים. הוא היה חוזר לארץ ושוב הולך למקום אחר. וכך הם חיו בצפת עד למוראות. במוראות הם עזבו לירושלים, כל המשפחה, ונשארו עוד קבוצה. מוראות 36. כן, כן. 36, אני חושב שכן. 36. אני נולדתי 35, לא לפני כן, זה לא יכול להיות. אז ב-29 בטח. בדיוק. הם לא עלו ב-30, הם לא נולדנו, אמא עוד לא התחתנה. הם עלו אז במורות 29 הם עזבו את צפת? הם עזבו את צפת ועלו לירושלים כל המשפחה. אמא נולדה בצפת? אמא נולדה בצפת, האחים שלה נולדו בצפת. וכמה היא הייתה כשהם עזבו מצפת לירושלים? לא, אני לא יודעת, כאילו אם פעם... ילדה, לא... כן, לבחורה. היא הייתה כבר נערה, נערה לפני נישואים. בדיוק, זה לפני הרבה נישואים. זה לפני נישואים, אבל... והם עברו לירושלים, ושם הם התמקמו בירושלים, וחיו בירושלים עד היום הזה. מי שחי. עד כמה שזוכר, אמא דיברה גם ערבית וגם צרפתית. אנחנו דיברו בצפת, אנחנו דיברנו גם ספניולית, שאבא דיבר. אמא דיברה צרפתית, אמא דיברה ערבית, פרפקט. הם חיו עם הערבים הרי. בצפת חיו משפחה יהודית וערבית. ככה חיו שם. וצרפתית היא למדה ב... למדה באליאנס. באליאנס בירושלים. לא, בצפת היא למדה באליאנס. באליאנס היה בצפת באליאנס? כן, כן. היא למדה, בטח. בשביתנו. אז היא הייתה נערה כשהם עברו ל... לירושלים, נערה בערך, אני יודעת בדיוק את הגיל אינני יודעת. אוקיי. זהו, עכשיו דבר איתם. לא, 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 לא. לא, הוא סקרן על ההורים שלה, כן? אנחנו, ברטו לא זוכר. מצפת אחרי ש... זאת אומרת, בירושלים... אז זאת אומרת, בשנת 29 הם עברו לירושלים והתחילו חיים חדשים בירושלים. התמקמו... והסבא עוד המשיך ל... הסבא... לא, הסבא חלה, הסבא מת בגיל 50. הוא חלה ומת. זה היה בדיוק לפני שאימא שלי התחתנה. איפה קומו? בירושלים? בית הזיתים. הר הזיתים. הר הזיתים. הם קבורים הר הזיתים, הסבא ושני האחים של אמא, אחד ליד השני. אתם יודעים איזה... כן, אני יודעת, רשום לי בדיוק הקבר והמקום. הם לא הלכו לבקר. כן, אני רשום לי, אני שלחתי אותם לפי זה. הרי הם חצו הירדנים את הכביש על הר הזיתים, והם בדיוק בקצה, איפה ש... זאת אומרת, הקבר נשאר. הקבר נשאר בשני האחים, כן. ואת אומרת, יש לך עץ המשפחה של... כן, יש לי. אני רוצה... זאת אומרת שגם לי יש משהו שמי מאיר... זה היה עשה? כן, הבן של... קולי. קולי, אז גם לי יש. גם לך יש, אז יש. גם לי יש לחוק. כן. שמע, אבל אתה לא תבין, זה שמות כאלה מזרים, אתה יודע. לא חשוב. הם משפחה מאוד דתית, היו בירושלים מצד האבא. עכשיו, מצד האבא... מצד האבא... היא הכירה את האבא... הוא בא בגיל 7 לארץ.
הם באו באונייה שהתפרקה, אתה זוכר? אבא סיפר. מאיפה? מטורקיה, מאיסטנבול. מאיסטנבול ממש? כן. הם באו והאונייה התפרקה והאימא הצילה את כל האחים והגיעה איתם לארץ. באיזה שנה הם באו? לא, אני לא יודעת, הם גרו בכפר חיטין תקופה. זאת אומרת, בזמן המנדט הם באו. הבריטים, לא בזמן הטורקים. לא, לא. באו אחרי מלחמת טורקיות. אחרי מלחמת העולם הראשונה? אבא שלי, הוא היה במלחמה, אבל לא ידעו ממנו שום דבר. זאת אומרת, הם הבינו שהוא נהרג, זה הכל. ואז היא אספה את הילדים, האימא, והביאה אותם לארץ. והיא עלתה עם... זה מלחמת העולם הראשונה. אחרי מלחמת. אחרי זה הם עלו לארץ. אז כבר הבריטים ישבו בארץ. הבריטים ישבו, והם עברו לכפר חיטין, שם המצב היה מאוד קשה, אז הם עברו לפתח תקווה. נכון? תאשרו בבקשה. לא, מאשר את זה. אנחנו היינו שכנים גם בפתח תקווה, שתדע. לא דעתי. מפתח תקווה... רגע, אז איפה הערבים הכירו? הכירו כשאימא עוד הייתה בירושלים. מה, שידך או...? שידך. נו, מה, חשבת שכמו שהיום כל היפה? זה שידך, זה שידך. כי היא באה ממשפחה מאוד עתיה. האחים שלה, האח שלה היה רב גדול, אח שלה אימא. הוא רב גדול היה. וגם הסבא וכולם. גם הסבא היו, משפחת רבנים. וזו משפחת יאיר, זו משפחת יאיר, שיש את השיר של יוסי בעיניי, אני וסימון במועצה קטן גם. משפחת יאיר? כן. משפחת יאיר יש גם בצפת לידיעתך. רגע, משפחת יאיר, מי זו משפחת יאיר? של אמא שלי, קוראים לה יאיר. רבקה יאיר. רבקה יאיר. ואני התחתנתי עם בחור שקוראים לו יאיר. זה יותר מזה. לא, היאיר הזה זה המשפחה של הצעירים שיוסי בנאי שר עליהם. אני ומועז וסימון הקטן גם. זה הבני דודים, הבנים של אחות של האח של האמא שלה. אז את יודעת, יש לנו עוד איזה קרבה, אבל זה אני אספר לך. טוב, מה עכשיו? מעניין. כן, לא, זה... אז רגע, עוד פעם, אני רוצה להבין. אז הם הכירו, היא הייתה עוד בירושלים, או בפתח תקווה. בירושלים, אנחנו גרנו בבית וגן אצל הסבתא. בית וגן, אוקיי. ואחר כך מירושלים, שאימא התחתנה ונולדו בלה וברטו ואני... מי הזכו? אתה. לא, ברטו נולד פתח תקווה כבר. בלה, נכון. ברטו כבר פתח תקווה, דמת איתה, ואחר כך עברנו ל... בלה הייתה בחורה, אתה? כן, בחורה, כן. וזהבה. זהבה וג'ויה? ג'ויה זה ג'ויה. ג'ויה, אז את ג'ויה. אני את ג'ויה. רגע, ומי, איך קראו לבין... יש אחר כך שולה. לא, יש אחר כך בכפר יונה. אבל יש פה, בבית הלם שולה, אחר כך תקווה בכפר יונה. התקווה יותר קטנה משולה. ואלישב, וברכה ואלישבע. ואליקה. כן. כן, קודם שש. זהו. אז רגע, אז מפתח תקווה הם עברו לבית חנן, היו בבית חנן שבע, הם בקבוצה של פילי? כן, בטח. הם שאלים פילי וגרון, אתה לא מכיר את גרון. הוא זכר? בטח שהוא זכר. פילי וגרון, ואנחנו, ומי עוד מבין? זהו. דנון. דנון. ודנון, כל הקבוצה הזאת באנו מבית חנן. בית חנן ב-45. לבית הלוי. הדוד כבר היה פה? היה. כן, הוא היה צעיר, התחתן רע. הוא לא התחתן. הוא לא, דנן לא היה נשוי. כן. פה הוא התחתן. ג'וי ידעת בדיוק את הדוד. את הדוד אני מכירה פה מאוד. עד התחתונים שלו. עד התחתונים שלו. אני עבדה במועצה, וכל בוקר הוא היה צריך לשלוח איתי כל מיני מסמכים, אז הוא היה יוצא עם התחתונים. הייתי... רגע, אתה עבדת במועצה. היום זה במועצה. בכפר ויטקי. במועצה הייתם בכפר ויטקי, נכון. זה היה פעם. נכון. אז היית מעבירה לו מכתבים? הייתי מעבירה את המכתבים, מביאה לו כרטיסים להצגות, הכל עם התחתונים שלו. בתחתונים האחורים. אז כשהתחתנתי, קניתי לו גם שיהיה לו יותר נעים. גם הוא לא צריך, לא? אז עשינו את זה. יפה. כן. עכשיו נחזור אל הלווים. אל הלווים ובית הלווים.
מה את זוכרת מפתח תקווה? אני זוכרת את הבית, אני זוכרת את בית הכנסת. באיזה שנה, אבא שלך עלה לארץ? הם עלו בסביבות ה-30, אני חושבת. 28-30. רגע, הוא עלה לפני סבתא? לפני אמא שלי? סבתא שלי? סבתא שלך, מאיפה עלתה? בית... כן. אותו בית הם עלו. כן. אחר כך הצטרפו. אמא באה אחר ואחר. האמא שלך באה אחריו? רגע, לא. אבא שלך... עלה קודם. לפני סבא יעקב? כן. אז בעקבות אבא, רצו לגייס את אבא לצבא. את אבא שלי. את ג'אק. ג'אק הלוי. רצו לגייס אותו לצבא. לאיזה צבא? היוגוסלבי, לא היו טורקים. אז הוא ברח? את הולכת, בורחת? כן, מה, סליחה. טוב, אני אדבר איתך בטלפון. אז תצליחו. להתראות, זהו, תודה. תודה. וכשהוא רצה, אז הוא אמר לצבא, אני לא מתגייס. הוא לקח את הבדוק שלו, את אמא שלי אסתר. עלו על האונייה. את אסתר, ארנסטה. הוא הכיר כבר... עם אסתר. כן, הוא הכיר כבר, הוא הכיר אותי בסטדיה. כמובן, הם גרו באותו... איזה משפחה הייתה... קמחי. כן. והם היו לוי. הוא הכיר אותה, הם עלו לאונייה, התחתנו ועלו לארץ. ולאן הם הגיעו בדיוק? אל תשאל אותי. חבל שאחותי לא נמצאת, היא יודעת יותר טוב, יותר אני, כזו לא... אוקיי. אם דוד זוכר, אני לא יודעת. לאן הם עלו? הם עלו או לירושלים? לא לירושלים, פתח תקווה, אני חושבת ישר. לפתח תקווה. כי סבא עלה בהתחלה, האבא של אבא, עלה לירושלים, ואחר כך הוא ל... לא, הם עלו ישר פתח תקווה, אני חושבת. לא, מי היה פה? ואיפה? אולי היה ביפו, אולי היו בנמל שירדו, אולי בעיר הזה, אבל... אולי לתקופה ביפו. אני זוכרת שגרנו בשני בתים בפתח תקווה. הראשון לא זכור לי יפה, השני, את כל הילדות אני זוכרת. בטח ברמב"ם. ברמב"ם, בדיוק. למה אמרנו, היינו גם קרובים. הדודה שלו הייתה גרה שלושה בתים אחרים. נראית ברמב"ם דמירו כולם ספיילים. רובם. כי הם היו... ומה הוא עושה בפתח תקווה? ירקן. הייתה לרוחן או... לא. הוא היה ירקן פועל האדמה. היה לו שטחים ליד הנאה הירקון. הוא היה מגדל חזרת בעיקר, בעיקר חזרת. הוא ואחיו. גם לבד וגם יחד. גם יוסף גידל חזרת. חזרת, פרסה וקרפס. זה היה זה שלהם. והיה לו ידע עוד מגוסטביה? הוא בא עם ידע משם. כן, מרקע חקלאי. הרי הוא עלה לבית הלוי בתור מדריך חקלאי, הוא לא עלה בתור מושבניק. אבא שלי בא בתור, אני שידע על החקלאות, ללמד את החקלאים, איך להיות חקלאים במושב. אז בפתח תקווה גדל חזרת, פרסה? איך זה, גידלו אז הכל, גם עגבניות וגם פרסים. רבנו, צנון הרבה צנון, סלג. ליוסף לוי, אחים, כמו שאני זוכר, היו קצת אדמות ליד בסגולה שם, נכון? נכון. בסגולה, שם. כן, בסגולה. כפר אברהם, סגולה שם. באזור הזה, כן. כן, נכון. אז רגע, אז הם עלו ב-46 אמרנו? הם עלו מן הראשונים. אני זוכרת שלא היה בבית הלוי אף אחד מלבד הצעירים שגרו בבתים. ואיפה גרתם בהתחלה? בבית הלוי. לשם הבית ההוא? כשבנו את הבית. אבא היה גר באוהלים. אבא היו גרים באוהלים הרבה זמן, קרוב. אחר כך הם בנו את הבתים. אחר כך בנו את הבתים. אני תכף אראה לך תמונה של בניית הבתים וקדיחת העמודים, כמו שאומרים. יש לי כמה תמונות כאלה פה כמה. וישר הוא התחיל לעסוק בחקלאות או... ישר. גם אותנו עסיק ישר בחקלאות. לקום בבוקר, להגיד בוקר טוב לאדור שורת עגבניות. מי נולד פה? אף אחד. משה נולד בפתח תקווה. וכל אנשי הגברים של בית הלוי באו לברית בפתח תקווה. ואחרי זה אני בבית הלוי. אחרי חודשיים או שלושה חודשים.
כי יש ויכוח, אתה יודע. של הבן של ההוא, מי נולד הראשון. מי נולד הראשון. בעיקרון, בעיקרון כאנשי החברה, בעיקרון כאנשי החברה, הוא הבן הראשון של בית הלוי, אבל הוא לא נולד בבית הלוי. גם אני לא נולדתי בפתח תקווה, נולדתי בפתח תקווה, אמא הביאות. לא, לא, בעיקרון אנחנו עדיין גרנו בפתח תקווה, ואחר כך שבאנו היה הבית של ברוכי, אני לא זוכר איך קראו לו, הוא שם, זה הבן הראשון שנולד ביישוב עצמו. הוא נפטר לפני כמה זמן, הזכירו את זה, אמרו לי כמה. אודי כהן. לא זוכרת איך קראו להם, לא זוכרת, אני הרבה שמות לא זוכרת מי שגר פה. ממש, ממש כואב שאנחנו לא זוכרים, אבל זה מה יש. אז ברטו היה שכן. אתם התמקמתם בבית, שני בתים פסוק השנה. זה היה הפרש של שבוע, חודש, כל האזור הזה אמרתי לך, אז עלו פילי, כל הסיבוב, פילי עד מקופיאדה, וגרון, סוזי, עם סוזי, פילי, סוזי, רודיטי, פסו, פרדו, אנחנו היינו באותו שבוע כמעט. סוזי, אתה לא יכול להגיד כלום, הוא היה מוביל. הוא הביא את כולם והוא היה הנהג מהתחילה, הוא היה הנהג, הוא היה כל משפחה לוקח. לא בהתחלה היה סמו נהג? סמו בשלב יותר מאוחר בבית הלוי בכלל. אז סמו זה אחרי, איך קוראים לו, של זה, מונטיאס. מונטיאס. היה לנו משפחת מונטיאס. מנחם פרדו גם היה נהג? מנחם פרדו גם היה נהג. אבל גם כן בשלב מאוחר יותר. לא, הוא היה בהתחלה. לכן פעם היה עושה כזה איזה תמוזים. אבל הוא היה נהג, הייתה לו תקופה של הנהג. היה נהג. אבל הוא בא בתקופה של אבא שלך. הוא בא שנה, שנה, שנה אחרי איתו. יחד עם אבא שלו, מנחם. מנחם עם אבא שלו. אבא שלך. אליהו סוזי היה הנהג הראשון שלנו. אנחנו באנו כיוצאי הבלקן יותר נכון, כי יוצאי הבלקן, אני לא יודעת לה, קראו לזה בולגרים, כי היה גם בולגרים וגם טורקים. את דיברת ספניולית? לא, ההורים לא דיברו איתנו ספניולית. עכשיו את יודעת ספניולית? מפה ושמה, מהעולים החדשים שהגיעו מיוגוסלביה, שזה היה לוטי, והספר פאפו, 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 איזידור, יוסף לוי, יוסף לוי, ועוד אחד היה. ריקיצה, בלטיצה, שמינטיצה, כן. נו, איזה טוב. זה למה, של זה פיצי? פיצי? לא, זה הבולגרים. הם בולגרים. זה כבר שלב אחר של עלייה. גאון היה. גאון היה יוגוסלבי. גאון היה יוגוסלבי, כן. אחר כך הגיע השלב... בטח, אתה מדבר ספניולית? כן. מגמגמים. מבינים, מגמגמים. קולטים יותר מאשר אפשר להוציא. אתה חוץ בעברית וקצת פנלית, יודע עוד משהו? לא. צרפתית, ערבית, מאמא? ערבית. הוא ידע פעם ערבית, אבל גם, אתה יודע, לא מדברים, אז היא לא, אנחנו לא מדברים, אנחנו עברית, אבל ההורים שלי בכלל לא דיברו את הנושא ערבית. מה עשה פרטו? שהוא בא למושב, שהתחיל לעבור, שהגיע כבר למושב, במה הוא עושה? חקלאות. ירקות, מטעים. ירקות, מטעים, כל מה שהיה. הוא קיבל פרה גם כן? שתי פרות? לא, לא, לא. הוא לא קיבל. אבא שלו בעיקר עסק בבנייה. אני אעזור לו. אתה יודע מה שאני זוכר אצל אבא שלך? את הפרד, את הפרדים, ואת המחרשות, את הביסו. כן. נכון, היה לו? הוא היה לו גם סקרייפר כזה ש... שמתהפך. כן. אבא שלו היה בעיקר בבנייה הזה. לכולם היה... מה הוא בנה במושב? את הקיר של הקולנוע. הוא בנה עוד כמה דברים. כן, לא, הוא בנה הרבה דברים. הבית כנסת. הבית כנסת. ומה עוד היה? הוא השתתף בבנייה של המגדל? לא. לא. לא.
לא השתתף. ובבתים, מי השתתף בבנייה של הבתים? הבתים הוא בני היתר. כל החברים. הוא מרקו. מרקו גם כן? מאיפה מרקו הגיע? פתח תקווה. גם כן פתח תקווה? מרקו ואביגדור לוי הגיע מפרסרקין, גם כן. גבריאל. גבריאל, מאיפה גבריאל הגיע? פתח תקווה. כן, פתח תקווה. עם אשתו דודה. עם אשתו דודה, כן. נפתלי. נפתלי הגיע מ... לא יודעת מאיפה, כי מרקו הביא אותו בשלב יותר מאוחר קצת. כי שם היה גר אשכנזי, איפה שנפתלי. נפתלי גר. בחר היום היה גר אשכנזי, השייח של הכפר, כמו שקר. המוכתר. המוכתר. המוכתר זה היה גבריאל. ליחזקאל הוא היה הראש של ה... שארגן את ה... רגע, ומה היה יצחק לוי? מי זה היה יצחק לוי? לא, לא, אשכנזי. יוסף לוי היה מהמשביר שעבד... במשביר. במשביר, אבל... מעט חשבונות איתם. קצת הנהלת חשבונות, אבל הם היו מעולים של יוגוסלביה שבאו מאחרי המלחמה. לוטי ומנטו וכל אלה הם הגיעו כמה משפחות הרי אז, ובנו להם את הצריפים מול הבתים שלנו. באיזה שנה אתם הכרתם? אני בברטו? כן, כן. לא, באיזה שנה הכרתם, באיזה שנה ניסיתם? ניסינו, 57. 57. בני כמה הייתם כשאתם? אחרי צבא, 23, 25, 24, 25. אני זוכר שאתה היית בצבא. היית בשריון. כן. והיית נהג טנק. לא, לא טנק. קשר. קשר היה. היה, על זחלנים היו. על זחלנים? זה היה הגדוד הראשון של השריון. אני לא התעסקתי איתן. באיזה שנה התגייסת? 51. 51? את שירתת בצבא? את כבר היית בצבא בצה"ל. אני עכשיו בדיוק יוצאת את התמונה. בוא נראה לך, הייתי כמר, אני חייבת להראות לך את זה. את הכל זה. הבן שלי מתותם. תגידי, אני זוכר שהייתה תקופה שבית הלוי איבדו אדמות בנגב. כן, אני הייתי בחליה מעבדים. אתה היית, בראשון, אתה היית? הספקת את זה? לא היית. אני הייתי. מי עוד היה? מי ארגן את הדבר הזה? דוד עזריאלי היה? עמק חפר. לא, אבל זה היה של כאילו של... של עמק חפר. זה היה של עמק חפר? כן. באיזה אזור זה היה בנגב? בשובל. ליד קיבוץ שובל? כן. ומה זה היה? אדמות של עמק חפר? לא, זה... איך אומרים? אדמות חופשיות. חופשיות. אנחנו לקחנו שם שטחים, איך אומרים, כל טור... שעה לטרקטור. לא, לא, שעה. לילה, יום אחד טור. יום אחד. תגיד לי, ומי עוד היה שם? היה, היה, אתה היית? בן כמה היית? היית... 15. 15? כן. באיזה שנים זה? שנות ה-40 או... לא, זה היה בשנות ה-50. זה לפני הצבא. ה-50 היה. באיזה שנה אתה התגייסת לצבא? 51. אתה התגייסת לצבא? וזה היה לו לפני הצבא? כן. אז זה נמשך בטח עוד כמה שנים גם אחר כך. יכול להיות, אבל זה הכל היה מורגן בעמק חפר. רגע, והמושב נתן את הטרקטורים שלו ל... אני זוכר שהיינו מעמיסים את הטרקטורים. היינו מעמיסים טרקטורים ויוצאים לנגב. היה דוד עזריאלי? כן, זה בטוח. דוד עזריאלי היה? היה איתך עוד שם. משה אשכנזי היה? לא. משה של דוד? הבנתי, הנוער לא היה אף אחד. רגע, משה אשכנזי קטן ממך? הוא אותה זה אותו גיל. אבל אם לא היו יוצאים, מי שהיה יוצא אולי אהרון מלכי, אבל גם כן לא, הם לא יוצאו אף פעם. לא יוצאו. הוא היה היחידי שהיה צריך פרנס שש החיים. רגע, אבל קיבלתי משכורת על זה? זה היה עם משכורת? בטח. ממי? מעמק חפר? העמק חפר שלהם? עמק חפר שלי. מי היה ראש המועצה אז בעמק חפר? לא דגן. בן צבי. בן צבי. בן צבי. כן, בן צבי. יפה. אז רגע, אז אתם ניסיתם בשנת 57. באותה תקופה אתה עבדת ב... הייתי אחרי הצבא. עבדת במוגטה, בעידור. תחנת טרקטורים. נכון? כן. יש את הידע.
אני זוכר, לא, אני זוכר שהוא היה לוקח את חנה על הכנף של הטרקטור. על הפורצו. אתם צוות שאי אפשר להעלות עליכם. תקרא, אתם מגלים הכל. זוכרים הכל, כן. טוב מאוד. היו לנו חיים טובים בבית הלדים, אמת. רגע, אז אתם ניסיתם בשנת 57? 6-7? 7-7. ואיפה גרתם בהתחלה? התחלה בצריף. קיבלנו את הצריף הראשון של אל חייב שהיום. אל חייב? לא איפה שגרתם אחר כך. שם היה צריף ושם גרתם? שם היו הצריפים של הבולגרים שהקימו. כן, אבל היה כמה צריפים? היה שם? היו שלושה צריפים שם. שלושה? בכל צד. בכל צד. בכל צד היה. היה מקסימום. נכון, נכון. שלושה, אנחנו גרנו ראשון אצל אל חייב. הראשון. עד שנה וחצי בערך. שנה וחצי גרתם שם? כן. אז הוא קנה לנו מתנה ליום הנישואים, משק. מי? בארצו. טוב. קנה לנו משק ליום הנישואים. כמה את המשק הזה? אלף לירות. כן. כן. לפני זה הוא קנה סוסה שהיא ההכנה למשק, אחר כך הוא קנה את המשק, ועברנו לגור. מי גר בבית הזה לפני כן? אלא מי השם? מה היה לך? אלא מי השם משק? לא יודע, אני שואל. מה לא היה? אני יודע. כן. המצלמה היא יודעת. אנחנו, היו לנו בהתחלה כמה פרות, חלבנו בידיים. את הילדים גידלנו על כיסא קשורים לידינו, עם חגורה בבטן. היינו שרים להם. מי הילד הבכור שלכם? איציק. איציק. איציק, ג'קי וריב. ג'קי וריב. כן, הפרש של שנתיים, שלוש, אחד לשני. היה לנו רפת לא גדולה, היה לנו רפת, אחר כך עברנו לרפת היותר משוכללת עם כל המכונות חליבה, שהגענו למעלה מ-20 פרות, למעלה, כן. עם עגלים וכל מיני דברים, ואחר כך עברנו ללול. מי עשה את ההרחבה של הבית? מי בנה את הבית? זה... אני בהתחלה גרתי שם בצריף, לא? לא, אנחנו ישר גרנו בבית. איזה בית? היה בית של הסוכנות, בית קטן. אה, בית קטן. הבתים הקטנים שבנו. ומי עשה את ההרחבה שם? אבא של ברטו. רודית עשה את ה... אבא של ברטו בנה לנו את המשך. מאיפה בא לו השם טיטי? טיטי? כן, קראו לו טיטי. כולם קראו לו טיטי. רודית טיטי. כן, אני עד היום לא שמעתי את זה. מה פתאום? עד היום לא שמעתי. אבא שלך, כולם קראו לו טיטי. רודיטי, לא. רודיטי, אבל לא שמעתי את השם הזה, אף פעם, רגע, פעם. הוא בנה לנו את הבית, היה לו עוזר אחד מכפר יונה, שהוא עד שנה שעברה עוד הייתי רואה אותו, את העוזר הזה. אני יודע מזה. שמעון. שמעון. שמעון, שהיה בונה איתו ביחד. נראה לא עלינו. נו, טוב, כבר מגיע... כן. כן, הם בנו את הבית שלנו, כן. עם קבלן כמובן, אבל הם בעיקר בנו את הבית. היה איש טוב אבא שלך? קצת. קצת. לא, היה איש טוב. הוא לא חי הרבה שנים שזכרנו אותו הרבה. נפטר בן 61. נכון. זה היה הסטריה של האנשים שנפטרו בני 60. מה, רגע, אמא למדה באליאנס בצפת, אתה אומר, היא לא המשיכה יותר מזה, לא למדה יותר, לא למדו יותר. זאת אומרת, היא התחתה עם... עם רודיטי והפסיקה לימוד. טוב, אז לא היה כמו היום שלומדים ולומדים ולומדים. למדו כדי...
להעביר את השמונה שנים שנדע א' ב'. אני זוכר סבתא שלי בחר אותי, ולא לקרוא ולכתוב. אני חושבת שאבא שלי כתב, אבא שלי היה כותב וקורא, אבא שלי כן. האמא שלי... את אבא שלך אני זוכר קורא את העומר. יכול להיות. האמא שלי לא ידעה לא לכתוב ולא לקרוא. איך היא הייתה רואה טלוויזיה, הייתה אומרת, אני מבינה מה שהם מדברים. ככה היו אומרות, היא ואחותה היו יושבות כל היום רואות סרטים בטלוויזיה, והם ידעו להסביר מה הולך, אבל הם לא ידעו לקרוא. אתם גידלתם עובדים? הרבה. גידלתם. גם אתם לא, הם ואנחנו, בנפרד, לא אנחנו בתור אנחנו. אתם לא, לא, כבר לא גידלו עובדים. ירקות אתם עשיתם? ירקות, כן, הרבה. ירקות, כן, קרוב, גמבות, הרבה הרבה. פלפלים. עגבניות. פה היה השלב שאמרתי לילדים שלי לכל לחפש עבודה ומספיק להיות חקלאים. חפש עבודה אחרת. לכל להיות מושב, לא מושב נקים, מספיק. כי האגב שלנו נשבר, היה לנו הרבה גויבות, עבדנו קשה וגם ירקות. שם כל השטח היה מלא קרוב, קרובית וכל הדברים. מאחור הבית? לא. בסוף השטחים שלכם שמה. שלך או של... כן, ביצה, ביצה. אתם זוכרים את מלחמת השחרור? איזה שם. כן, מה אתם זוכרים? אנחנו זוכרים שהיינו מסתובבים פה, החיילים היו מסתובבים בתוכנו, שומרים עלינו, הבית לידינו היה של הצבא בכלל. היה הבית של אנגל, איני היום. הבית של? איני. ליד אבא שלך. הבית הזה זה היה כאם משטרה וצבא, שם היו חיילים וצבא. חיילים ישראלים או... כן. זאת אומרת, כמו מלחמת השחרור, אוקיי. לפני כן היו הבריטים, לפני מלחמת השחרור היו הבריטים שהיו באים ממחנה 21, מרססים לנו את הבתים, דואגים לנו לכל מיני דברים. מרססים? בטח, עם דידיטי, בטוח. נגד פשפישים, כמו שאומרים. כן. כן. הצבא הבריטי עשה את זה? היו מחנה 21, והיו מרססים על הגב החיילים, בצעדה. ומה, מרססו בתוך הבית? בתוך הבתים, בכל. בחצרות, בחצרות. לא הייתה רפת. מה שהיה, כמה תרנגולות פרה וזה, כן. הם היו מרססים אחרי זה. היו יחסים טובים בין החיילים הבריטים לתושבים? כן. אמא שלי עשתה בינונות בכל הבית, כי הם היו מביאים לה את הרשתות של המצנחים. כן, את החופה של המצנחים, וזה היא עשתה בינונות? כן. לא, כן, היה. לא, היה לנו תמיד יחסים טובים עם החיילים הבריטים. מתי הקן מתח? כשהיינו בקו הראשון, כאילו אנחנו ליד הערבים. לא, לא, עם הבריטים. לא, לנו לא היה מתח עם הבריטים, אנחנו לא, לא שום דבר. ברגע לא היו פה סליקים וחיפשו פה ו... אולי... תראה איזה מה שליקים שלנו היו. איפה? אצל ברטו בחצר, כן. היה סליק? בכל, עוד היום אם נחקור בעת של ברכה נמצא אולי משהו, עוד היום. כן? לא, איפה? אני יודע ליד הרימון שם. כן, שם על יד היצר המון, הרימון האדום. היה סליק? כן. ומי היה אחרי עליו? אבא שלי. אבא שלי? לופו. לופו? כן, אבא שלי ולופו היו חופרים בלילה, ואנחנו שואלים, מה הם חופרים בלילה? אנחנו לא ידענו. לא ידעת. רק הם היו אחרים על הלילה? כן. ומי, אצל אנג'ל היה אחד. אצל אנג'ל, כן. גם כן סליק? סליק. טוב, זה היה בצד המוגן, כאילו, כי אנחנו... אתם גם כן עברתם במלחמת השחרור, עברתם מהבתים ה... זהו, שבזמן המלחמה אנחנו לא ישנו בבתים שלנו. הייתם ישנים בצד השני. לכל משפחה... בצד המערבי. לכל משפחה היה יחידה, כאילו, אנחנו אצל אנג'ל, עליהם אצל זה, וכל הירד היה לו בית. במזרונים, בית שני. זאת אומרת, היו לכם מזרונים גם בבית הזה וגם בבית הזה, והייתם בערב הולכים פשוט לישון שם. ו... אתה רוצה לשתות, סימן? מים, אידן. עכשיו, זאת אומרת, הבריטים עזבו מתחילה מלחמה, מתחילה השירות. כן, מתחילה מלחמה. מתי התחלתם להרגיש את המלחמה היומיות ממש? זה היה עם המעפיל.
במעפיל. תספר, זה היה, איך אומרים, מה יש לי? האזור שהיה מוכר פצלנו הרי באף שבית הקברות שלנו היה שם. הרבי שם, עם חמולה שלמה. מה דורי? בגבעה, במה דורי? הגבעה, מה דורי? מה דורי? הגבעה. מה דורי? איפה ישבו, היו פה חיילים עיראקים? זה אני אמרתי. זה בקקום. זה בקקום. ששיפו שקשרו אותם, זה בקקום. אצלנו. מי ישב פה מאחורי התעלה האנטי-טנקית? מאחורי התעלה האנטי-טנקית? אני זוכר שאנחנו היינו בגן, היינו הולכים ומחפשים שם כדורים ו... תיקח אף שיש, אילן, בכל פינה תפתח. אני לא זוכרת דברים, כן. אני לא זוכרת. אני, הדברים האלה לא זוכרים. דוד, אתה היית הולך לחפש כדורים, כן? אנחנו לא זוכרים, היינו מביאים לגרגיר. כן? לא זוכרת. לא זוכרת. אתה למה תגיד, אני זוכר שהיה. לחפש כדורים? לא, אני לא זוכרת גם. לא זוכרת. חברת עליי הולכים לחפש אבטיחים, זה כן. אבטיחים היום הולכים לחפש, לא כדורים. הערבים. אין לך שום, הוא מזג לך עוד. הערבים השאירו פה אבטיחים. אבטיחים? היה שטחים, כן. אז... כן, היה. היה פעם, היה לנו כל השטחים הרי מסביב, ערבים ושטחים, אבטיחים, והיינו הולכים לגנוב. בשווקים ובשקלה ישבו ערבים? כל כך, זה היה מקשורת אבטיחים. כן? אתה זוכרים את הערבים של שווקים ושקה? שווקים. בשווקים. איפה שקה בדיוק? שקה זה הפרדס שלנו, איפה שהיה הפרדס הזקן. נכון. זה שקה. ושווקים זה פה, זה הפינה. איפה שפסו עבר. כן. והבטחים, כל השדות פה, היו בנינו בטחים. זה מה שהיה. מכרו את הבטחים האלה. מה זה מכרו? גם נסוע את ירושלים מהירים. אני הבנתי שאת השטחים האלה של הבטחים, עם זה עשו את מערכת החשמל במושב. הביאו חשמל למושב. זה תיאורה? זה מזה שהרוויחו מהבטחים? כן. המערכת חשמל של מושב, החשמל לא היה בהתחלה חשמל. נכון. אז עם הכסף שיבחרו את האבטיחים. רואה, זה עוד משהו שאני יודעת. למה מערכת החשמל במושב, שפתקו אורות בבית הלוי, כאילו ברחובות, כאילו. אורות באו אחר כך, הרבה זמן אחר. כן, לא, אבל האורות שהגיעו ברחובות בבית הלוי, זה היה ביום שהלכתי ללדת, ואימא שלך באה לצעוק עליי שאני הולכת ללדת את איציק. איפה היא הלכת את זה? בכפר סבא. והיא באה וצעקה, את עדיין מסתובבת? כל הבוקר ראתה אותי שאני מסתובבת עם צירים, אמרתי, לא, עד הערב שידלקו האורות, שאני אראה חשמל בבית הלוי, ואז אני אשא ללוי. אז הגיע החשמל. החשמל בתאורה ברחובות. באיזה שנה זה? 58. איציק נולד ב-58. אותו ערב הגיעו, הדליקו את האורות, הזמינו את אמא שלך, הזמינה את אליהו סוזי, מהר תיקח אותה לבית חולים. לא היה אמבולנס. אליהו סוזי היה נהג... גם נהג האמבולנס. גם נהג האמבולנס, לקח אותי לבית חולים. בבוקר את הגויימת ואת הירקות בערב. בערב את התושבים, בשבתות לים, להצגות, לקולנוע, לסרטים, למה שלא יהיה. איך עשיתם לסרטים? בעמידה במסעית. במסעית. כן. אוקיי, האוטר גם כן עבר עם המסעית. עם המסעית. כן. אנחנו היינו יוצאים המון להצגות עם המסעית, המון, לתל אביב, לאופרות, לסרטים. את זוכרת שנשריפה? נשריפה מרפאה. הלכנו להצגה האטלף. האטלף? האטלף, לא אופרטה. לא אופרה. אופרטה, לא אופרה, זה אופרטה היה. אוקיי. אופרטה. איפה זה היה בתל אביב? זה היה, אני חושבת, של עולם האופרות, היה אחד ויחיד, אני לא יודעת אם היה לזה שמות, כן היה, אני לא זוכרת. אבל אני זוכרת שנסענו להתעלה. וכל המושב נסע? נסענו כולם. אתם כבר הייתם נשואים? לא. לא. זה היה עוד, האנשים אפילו היו גרים באוהלים במרכז הצעירים יותר. היה במרכז, המרפאה הייתה איפה שהכדורסל היום, בפינה, בדיוק בפינה. מעל הכדורסל. מעל הכדורסל. אני חושבת שעוד הרצפה ישנה שם, הבטון ישנו, משהו כזה. שם זה היה. שם גם הייתה המחלבה הראשונה. היה המחלבה הראשונה, אבל המרפאה הייתה שם.
כשחזרנו, ראינו שאין לנו מרפאה, וכלום, הכל נשרד. למה זה נשרד, את זוכרת? כי היא שמה לחטא את המזריקים, שיהיה הכל. היא שכחה, מיהרנו לנסוע להצגה, שלא יודע אחר. אנוש. כי שאלתי פה, ואת הראשונה שזוכרת, אני זוכר את זה, אבל... כן, אנוש, כן. זה היה המרכז, איפה שם מגדל. שם היו העלים של כל החבר'ה ש... עוד לא היו להם בתים מוכנים לבנייה. אני חושבת שהבנו קודם לאלה שיש להם את המשפחות, אתה יודע שיוכלו להביא את המשפחות. אני בדיוק לא נכנסת, כי אני לא יודעת לבדיוק. ואחר כך המשיכו את הבתים של היותר רווקים ויותר הבתים שכן. מתי בנו את הבית ספר, לא בית העם? היום זה בית העם, אבל זה היה בית ספר. אתם זוכרים את זה? פחות או יותר כן זוכרים, אבל מתי זה היה? כי למדנו שם בתור ילדים. למד, הספקתם ללמוד שם. כן, היינו לומדים שני ילדים בכיתה, ומורה אחד מסתובב. אתה גם באותו? לא. אתה הספקת ללמוד שם? כי לך אתה לא נמצא בתמונות. אתה בגיל של יגאל פיני או יגאל פיני יותר קטן? יגאל פיני בגילי. בגילו. אתם 70 ו-70? מה 70? 73, 4? מה 70? בני כמה אתה היום? ארבע. ואתה עוד הספקת ללמוד בבית ספר הזה? כן. מי היה... אחר כך עבר גורם. אשר בן שלום. אשר. אשר בן שלום. אשר תת תמונה של גודל הכיתה. היינו ארבע ילדים בכיתה A, ב, ז', כן. כיתה א', שניים, כיתה... הוא היה מסדר את כל אחד. הוא היה מורה היחיד או שהיה... היה עוד אחד. בר כוכבא. לא היה לזה. לא, כבר קורבה. אחר כך הגיע לא יעל. אחר כך הגיע יעל ותרצה בשלב יותר מרוחה. של אחי משה זה כבר תרצה. זה ילדים זה כבר אחרי שש שנים, כמו שבא בטוח. מתי פתחו את הגן בצריף מולכם, מול הבית של פרדו? אתה הייתה רחלה, זה בגן בשלב יותר. לא, הרבה לפני רחלה, הייתה ציפורה. אני הייתי שם. אתה היית בגן שם? כן. אז אתה יודע, אני באתי לגיל חופה. לא, אני לא זוכר מתי פתחו את זה. אני מושג, אני יודעת של הילדים שלי, שרבקה ואיצי. רחלה. עם סימונה ורחלה. סימונה כבר לא, סימונה הייתה... יש לי תמונה עם סימונה. שלך. של רבקה. לא? לי לא הייתה גננת. לא יכול להיות. אז אולי את איצי, אחד מהשניים. גם לא איצי. עכשיו לא מתחיל. סימונה כבר לא הייתה. כן. אתה כן, אבל לא... אז אולי אחי דוד, אולי משה? אולי זה תמונה של אחי מאוד של אחי. משה, כן. זה אולי. היא תמונה של איציק. תמונה של... משה ואיציק בילדות? דומים. יש תמונות שאני אומרת שזה איציק הרגע, אני אומרת לא, זה לא הכיתה של איציק. כן. אז משה אחי, עם סימון. אז אתם עוד הספקתם כמה שנים למדתם בצלמה? אנחנו התחלנו את הלימודים שלנו בכפר חיים, לא בבית הלוי. היינו נוסעים בכפר חיים ללמוד, איך שבאנו לבית הלוי. למדנו כמה שנים. בכפר חיים או באדר עם? כפר חיים, ואחר כך העבירו את זה לאדר עם. ואז חזרנו ללמוד בבית הלוי, והלכנו אחר כך לאדר עם, ושוב חזרנו לבית הלוי. איך נסעתם בכפר חיים? מגלה וסוס. מי היה מוביל? אבא, שמודרת. רודין הוביל את הילדים עם הפרד. עם הפרד, עם הגלה וסוס, כן. וכל יום הוא היה נוסע... היה, לוקחים אותנו בבוקר, משאירים אותנו שם עד שלוש, ארבע, חמש צהריים, היינו מחכים איתם. גם אליהו היה משותף לארבלון. כן, אבל בעיקר... גם, כן? רגע, אליהו גם עם סוס והגלה? לא. לא, לא, עם האוטו. שלב יותר מאוחר היה עם האוטו, לא היה מישהו ילדים קטנים על האוטו, זה היה התחלה רק הגלה בסוסמה. ולתל אביב, מה נסעתם עם המסעית של המושב, עם ספסלים? איזה ספסלים? מה, אתה לא יודע לעמוד? כמו פרות באבא! כמו בקר. כמו פרות, עמדנו והיינו עומדים בעמידה, אחד סובב לשני, בשלב מאוחר התחילו לשים כמה ארגזים שמישהו יישב קצת בדרך. אבל היינו ככה גם עושים לים. נחל אלכסנדר, שבת זה היה שלנו. זה קרוב. זה היה שבת שלנו. אבל תל אביב זה שעה עשייה, שעה וחצי. כן, זה לא היה שעה וחצי, לא היה תנועה ברור. אבל גם לא היה כבישים כל כך. כביש 2 עוד לא היה, כביש החוף לא היה. לא, היינו נוסעים דרך פתח תקווה, אבל לא.
היינו מגיעים, כן. פעם בחודש זה היה קבוע, לנסוע להצגה, לסרט, וכן הלאה. או לנתניה לסרט. אין, כל פעם היינו נוסעים. ואחר כך התחילו לים, ובשלב יותר מאוחר כבר הביאו את המסעית עם ספסלים, או מנתניה. צבי. כפר יונה. כפר יונה, לא חשוב, נתניה כפר יונה. לא כפר יונה, אפילו, היה מנבי דמר. כן, כן. גנות אדם. גנות אדם, כן. הוא היה מוביל. אתה הספקת להיות נהג של המושב? לא. משה. משה היה, כן. משה מזכר שהיה. אני לא הייתי. לא הייתי. אז רגע, אחרי שעמדת בבורגת המאה עשיתה, שסגרו שם מה... רק לחלבית. מוצרי מעברות. מוצרי מעברות כבר היה? באסי מעברות, לא באסי מעברות, אתה קוראים לזה פעם. מכון הספסת. לא, לא, אני לא הייתי שם. לא עבדת שם? אני לא עבדתי. אבל נכון, היה מכון הספסת. משה אשכנזי עבד שם, וברטו עבד שם. ברטו, כן. ברטו ומשה. פינצי עבד שם. כן. נכון? כן. מי עוד עבד שם? מה הם עשו שם? היו מנסים את התערובת לסקית. את הסנדולים. היו מייבשים אותם ומכניסים את זה לתת כל הסכים. תוספת, תוסף. עובדים, עובדים. ומתי התחלת לעבוד ב... מתי פתחו את אסיה, התחלת לעבוד שם? אני בקושי זוכר תהליכים. בערך. שנות ה-70, ה-60. יכול להיות. לא בראש לנו מתי התחלנו בדיוק. כי לא שמרנו שום דבר, לא חשבנו על שמירת תאריכים, כן. אבל הוא עבד הרבה שנים במעברות, הרבה שנים. התחלה בתור שכיר, בתור שכיר הוא התחיל. הכרת את כל הארץ, עזרת בכל הארץ. כן. חקלאים ו... חקלאים ו... אבל שמות עד השתיר. לא, שמות לא, אבל הסתובבת בכל הארץ. כל הארץ. מהדרום עד הצפון. עד אילת וכן הלאה. היה נוסע בבוקר, חוזר בירחם. יפה. ואת עבדת בצרכניה? אני עבדתי בצרכניה אחרי הנישואים, לפני נישואים, עבדתי בבית אריזה עם אבא שלך. איפה? באדרה. באדרה. כן. מה, עובדת או...? אני הייתי עובדת. הדוד שלי שמו ש... פסו. פסו. לקח אותנו לעבוד בשוויקה כאילו, בפרדס, ומשם אבא שלך בא, הרימו את העבוד בקתי, היא תעבוד באריזה. היינו ילדי תלמודים. מה קיבלת המשפחה שלכם עם פסח? אמא שלי ואמא של דודה מריה, אשתו של פסח אחיות. אחיות. היה גם קרבה נוספת עם פסח עצמו? עם פסח? הוא היה בעלה של האחות של האמא, כן. משפחה, לא, לא, רק שתי אחיות שלא נפלדו אף פעם. מי חברות הרות? הם שתי אחיות היחידות. לאבא, לאבא, לאבא עוד היה בפתח תקווה, דוד יוסף, והדודה, אבאים והסבתא. עוד היה להם, ועוד אחר כך צצה לנו מאמריקה איזה דודה. איך קראו לה? זולטנה, איך קראו לה? זה הגמד, זה הדוד שלהם. הדוד, הנמור עם ה... זה הדוד. אחות הייתה לו וגם דוד באמריקה. הם גם היו, שניהם היו פה. הם ירדו לאמריקה מ... בתקופת המלחמה. לא, אבל מי גוסטאפה ישר, הם לא יפה. ישר, ישר לאמריקה. אני שמנו את ג'קי. כן, זו הדודה שקרא לג'קי ג'קי. קראנו הרי ג'קי היה נקרא יעקב. אתם היה נערוך, שאתם הורים. אברהם, יצחק יעקב. היא אמרה, מה זה יעקב? אמרנו לה... יעקב, לא, קוראים לו ג'ק, ואתם תקראו לו? ג'ק. ג'ק. וג'ק נשאר ג'קי. איפה ג'קי? קיבוץ עין גדי. חי שם מבסוט? חי, טוב, מבנים. כיף לו. הוא בא הרבה לבקר אותך? פעם בחודש, מתי שבא לו. כן, כן. אנחנו היינו מבקרים יותר, אבל... הנהג הפסיק ל... הנהג גם היה לו חשק לנסוע בדרכים יותר. כן. היום נוסעים גם כן כל שבועיים, שלושה, אין נוסעים.
עכשיו הוא תלוי בעבדים שלו, אז זה קצת בעיה. תעצור לגבי. באיזה שנה אתם עברתם בבית הזה, במשק הזה? לא. כבר אנחנו 16 שנה. תפקיד מעניינת. זאת אומרת, 96. אוקיי. שלושת הילדים נולדו בבית, במשק הראשון. בבית הראשון. לא, איציק נולד בצריף. איציק נולד בצריף. איציק נולד בצריף? כן, בצריף שגרנו אצל אל חי. כי פחדתי שעכברים יפלו אותו בלילה. ואחר כך חג'יק ורבקה נולדו בבית. זאת אומרת, במשק השני. במשק השני. כן. אז זאת אומרת, הם גדלו באותו אזור. באותו בית. כן. כשהם יצאו מהבית, אז אתם בחרתם את המשק? כשהילדים התחתנו כולם עזבו את הבית, מכרנו את המשק האחד. אז קיבלנו פה את המשקים להרחבה, והיינו חייבים הרי לבנות בית, והתלבטנו אם למכור את ההרחבה, ואיציק אומר, הבית שלכם במצב שצריך בנייה חדשה. וגם כדאי למכור ישן וחדש, תבנו לכם בית כאוות נפשכם. ובנינו ועברנו לחלק, אבל זה צער גדול שעזבנו. כן? כן. למה? לא יודעת. האזור, המקום, זה שינוי של חיים מקצה לקצה. כן, האם... לא. הייתי מוכנה אפילו היום להתחלף עם בעלי העסק. מה אתה אומר? כן. גם אתה רצית לא. כל בסדר. זה בסדר. כן, שידי זה בסדר. לא משנה. לי החיים פה... מה, השכנות שמה? השכנים, היינו יותר מרוכזים, יותר אחדים. פה אנחנו נמצאים... זה היה מצב אחר. זה לא היה מצב אחר, היינו יכולה... המצב היה יכול להמשיך להשתף. אולי זה בגלל שהילדים עזבו את הבית? לא, אני לא חושבת. כי פה הגענו לשכונה חדשה, בלי דיירים, בלי דיירים לידך. מי היה פה? היה בסחירות, פה לא בנו עדיין, לא גמרו עד היום לבנות. הדיירים שם על הגבעה, צריך לחצות כביש, זה בעיה, זה לא בני גילינו גם. והמצב בכלל השתנה, זה היה לנו טוב באזור שלנו. באזור שלכם, בבית הראשון, היחסים בין השכנים היו עוד? מאוד קרובים. מאוד, כן? מאוד מאוד קרובים. עם מי הייתם ככה? עם משפחת תל חי, עם משפחת קריצ'מן, עם אלכסה שהייתה בזמנו. וגם היינו רחוקים מיהודה לוי שהיה לנו בקרבת מיגל פיליפ. כן, אבל כל המושב השתנה. אנחנו, כל המושב השתנה בכללו, זה נכון. אבל הקרבה שלנו הייתה קרבה של כמו אחים, עם קריצ'מן ועם אל חי ועם כולם. משה פרדוק שבא לגור אחרי שאלכס הלכה. אנחנו היינו כמו משפחה, זה יותר מאשר כאן. זאת אומרת, עד היית מוכנה היום לחזור? אני מוכנה אפילו היום לחזור. גם עם משולו ובן היום? עם כולם. אנחנו היינו כולם היינו בקשר. עם כולם. אני היום עם קלרה נפגשת, רק השכנה אנחנו קוראים. כי אתה יודע, כבר אין פעם שישבו על הדשא והיינו שותים כוס קפה ופצרים גרעינים. אינם הזמנים האלה. נגמרו. וזה חבל. זה חבל מאוד. והיום כשאתם יש מסיבות במרכז המושב, אז אתם עולים? אנחנו 99%. עם בנטו קשה לי קצת, אבל אני עושה את המאמץ. ואת מכירה את האנשים? לא. כמעט ולא. אני לוקחת ילדים טרמפים לפעמים מרופים. ואני אומרת, לאן אתם צריכים להגיע שאני לא אעצור לכם במקום לא נכון? אנחנו יודעים איפה את גרה, תעשי בסדר, עד הבית שלך. הם מכירים אותי, אבל אני לא מכירה אותם. זה ילדים של ניר קריצ'מן למשל. כבר 3 פעמים לקחתי אותם, ואני לא זוכרת איך הם נראים בכלל. הם אומרים לי, את תעצרי בבית שלך, אנחנו גרים בית אחריי. כן, עצוב מאוד, אבל זה המצב. או לקחתי את הילד של מי שמכרתי לו את המשק, שהוא כמו בן בית שלי, בגלל הנכד. בגלל דור. הם חברים טובים של דור. והוא היה אצלי, אוכל צהריים ומסתובב וזה, ואני לוקחת אותו טרמפ, ואני אומרת, לאן אתה רוצה לרופין? ואיפה אתה גר? אז הוא אומר, בבית שלו. אין את הקטע הזה של... אין את הקטע... לאכול ארוחת צהריים אצל השכנים, הוא אומר... לא, אין את הקטע של להביא את הסנדוויץ'
לשבת לכל ארוחת בוקר עם השכנה, לדבר שעה, שעתיים, וללכת כל אחד לעבודתו, בעבודה הקטעה, במשק, בקטיף הפרסלמון, קטיף הגויאבו, אין את הזמן. יש שם ארוחת בוקר כולם ביחד, כל הקוטפים. כשהיו אצל, בתקופה של האבא, הוא כפר אותו בשעה מסוימת, הייתה נגיעה עם המרגש, עם הכוסות חלב. אז לא היה נהוג כל כך בורקס. הבורקס באו בשלב שהגיעו כנראה הבולגרים לבית הלוי, אז היינו אוכלים, אבל לא... לא... רגע, אז אמא לא עושה... אמא הייתה עושה, אבל זה לא היה כמו היום שזה... אתה יודע, הבורקס. הבורקס, כל היום מזכירים רק את הבורקס, לא... היינו אוכלים פעם בשבוע, אולי פעם בזה, אבל לחשוב זה... ולדו, איזה מטבח אחר היה בבית? איזה, מה, אין מאכלים ככה שאתה זוכר? איזה סגנון עם המשלח? קודם כל, אמא שלי הייתה אוהבת את הכל בעצמה. למשל, הכל לבד? הכל לבד, ואיך אומרים? סגנון ירושלמי, ירושלמי. עם הפטיליה. את הפטיליה אתה יכול, לא רוצה לצלם את זה בשלו פעם בפטיליה, אני אראה לך את הפטיליה גם. אז רגע, איזה מטבח, איזה אופי של מטבח היה לך? ירושלמי, כן. ירושלמי, קובה. כן, אבל אני עושה גם. אני גם הייתי מחמתי יותר לבשל מאשר מאמא שלי. את הספריתה ואת כל המאכלים, כן. זאת אומרת, את למדת מ... משבר תאוהב. פעם זה היה ככה, האישה צריכה לדעת מה שעבר להם, לא? כן, כמו שהאישה רוצה לבשל, נכון. גם אצל אמא שלי זה היה ככה. אז אוקיי, הילדים גדלו, עזבו את הבית, מכרתם את המשק, באתם לכאן. ברטו היה נהג מסעית קופת מה, מסעית שלו ומעברות, ואז ברטו נעשה חולה ואנחנו מטפלים לו. 16 שנה. אנחנו 16 שנה פה ו-16 שנה הוא חולה. בסדר, הוא נראה טוב. לא, בגלל שעבר שלנו פה, זה הכל. בגלל שהוא עבר לפה זה נעשה חולה. אז רגע, יש עוד ביקור אחר, אם זה... אין ביקור. אין ביקור. אין ביקור. על זה לא מתווכחים. אנחנו חיים את החיים שלנו, איך שמקבלים אותם, איך שבא לנו. ילדים באים לבקר, זה טוב, זה נחמד, נכדים. אלה הם חיים. נקבל את החיים כמו שהם. איך אתם רואים את בית הלוי בעוד תקופה... עצובה מאוד. לא כמו שהיית רוצה בעוד. לא. זה כבר לא מושב. זה כבר לא יחזור למשל. זה לא מושב, זה נעשה שכונה. לא יודעת מה לקרוא לזה. לא יודעת מה לקרוא לזה. זה לא, אתה עבר ברחוב. זה בושה לספר, אבל אני לא יודעת כאילו איך קוראים לילדים בחצר ממנו. לא יודעת. זה בושה לספר, כן? אבל זה החיים. אולי בגלל שהתבגרנו ולא מעניין אותנו, אין לנו ילדים בגילאים האלה. הקרבה הייתה כי הילדים גדלו יחד, גדלנו כולנו יחד, היינו יוצאים המון המון לטיולים, המון. למרות כל הקשיים, הרפתות, העלולים והכל, היינו משאירים ונוסעים. היום זה אחר. היום, כשאדם מתבגר, לכל אחד יש את המשפחה שלו, את החבורה שלו. ולא מתקפציה. כן, אבל גם המקומות שנפגשו פעם, אינם. אין מחלבה שלוש פעמים ביום, וקבלת ירקות. נכון, אז כל הזה. בצרכניה לא כולם עלו עם הולכים אליה. אני לא ביקרתי בצרכניה הזאת. אבל במרפאה כולם נפגשים. במרפאה. אבל אנחנו ברטו לא אוהב מרפאה, אנחנו לא הולכים גם למרפאה. הרופא צוחק על האש, אנחנו רופא פרטי, הוא שואב אותי. אולי. כן, יש לי. מה אתה אומר בזו? הוא חותם. הוא חותם מה שאני מדברת, כן. קשה, אבל אלה הם החיים בודי. זה קשה כי גם המשפחות התרחקו קצת. זה לא כמו שהיה פעם. למה? היא צריכה לך עם צהריים. לא.
טוב, מה נאחל לעצמנו? בריאות. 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 בריאות ובריאות. בלבד. היתר הכל יגיע לבד. לילדים? הרבה אושר ושמחה. ניסים, יש במקרר בכלבה. זה בתורה הגיע, אבל תיקח. מה יאות? הכנתי לך. תודה. אבל לא בשבילך, הכנתי לכולם, תיקח אותו אתה. איפה? תראה איזה צלחת. ברטו, ברטו תודה, חנה תודה, רעיון מעניין, ואתם עוד זוכרים יפה מאוד? כן, פתאומות, אני לא אומר אנחנו, אני זוכרת. אני זוכרת, אנחנו יושבים הרבה, בעיקר כרגע, שאנחנו עוברים המון על החיים שלנו. כי הבת של אחותי עורכת ספר על המשפחה. הבת של? אורה. אורה. והיא אפילו מתכונים, איך שסבתא הייתה מבשלת, מה עושה, היא מצלמת, היא... אתה יודע, בגלל זה הרבה גם נעלמו לי, זה לוקח מדביק פה, זה מדביק פה, ואיציק אותו הדבר. איציק ועדינה, עדינה קוראים לה, הם עכשיו בחוג צילום, אז הם כל הזמן אוספים את התמונות של המשפחה. מעבירים בדיסקים, אבל לא בדיסקים, במחשב. כן, יחד עם מעבירים, מוציאים, אוספים משם אלבומים. וקוראים את התמונות מאלבום, מוציאים, משחזרים. עכשיו הוא קנה לו גם סורק, הוא גם סורק לי אותם, מסדר לי אותם. כן. אז אנחנו נמצאים בתוך ההווי של החיים שלנו שהיו פעם. זה לא שאנחנו ככה, אתה יודע, שוכחים את זה. אנחנו הרבה מאוד עם הבית של המשפחה. של החיים של אז.